פעמיים. ועד נהיה חולה. עידן סחב לו את התיק, היה באמת יפה, באמת. עידן הזה בהמה. באמת היה יפה. וואו, הלך חצי מסלול היום עם שני תיקים. איזה טעות זה היה. תן. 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 לא דבר באמת. שלוש, ארבע, ו... לא! תכלס, זאת שפירה? איפה הבאתם את זה? זאת שפירה? זו, תן לי על הפס שלך. אני צריך מקצת שיפורים כל העסק. זאת! אני לא תגרש גם כך. איזה גרוע זה. איזה מואפה. זה ממש צריך סבן אבל. זהו, בואו, תן עבודה, תן עבודה. טוב! היי! היי! היי, יד, גלש! איזה מואפה. זה לא עובד. לא, אבל איתן תראה לי שם, וזה בטח חושב. רק עוד רגע, אימא. משהו תגיד לי. רק עוד רגע. את עושה לי קצמה? בטח. מי יותר חשוב? כל ההצמה שלי. הקצמה שלו. Oh yeah, baby. מה את עושה? אני אוהבת את השיער שלי ברחמת. לא, אתה אמר כשטוף, אז אני שותה. זה תשבת? בטח. רותם, למה אתה לא מבקש? אני הכנתי, אתה צריך להגיד. אז ירדן, פרד, למה אני לא מצא לה? חם, חם, חם. אני מעט לא מבינה בכלל. מה זה, זה נראה כמו כוס קידוש כזה, כי היה שנייה נוזל ממנו. מי עוד? רוצה? כאילו להניח לך פה? מה איתה? תשתי את. יש את הבשר וזה, היא כבר התבאסה, היא לא יודעה איך לאכול את זה. לא נסחפת בכלל. עד היום. היא לא ידעה איך לאכול את עצמה. אחרי זה היא קיבלה עוף והייתה מבסוטית. תגיד, דרור, זה המנה היחידה שיש לה? סתם, רציתי לדעת, מה אני אעשה? אני לא אוהבת דג, אבל זה לא שהייתי מתה מרעב, ראיתי דג ולא יכולתי לאכול אותו. זה לא היה כתוב. זה היה בדיוק ככה, זה היה בדיוק. תחזקי להם כל הזמן, מאבדים את ה...